אם אתה מפסיד, כנראה גם לגביך. תודה רבה. יאללה, אני לא מפסיד, אחי. לחיצת יד. חברים, תקלטו שם קשת בענן! אתם רואים שם את הקשת בענן? אתם רואים שם את הקשת בענן? אתם רואים שם את הקשת בענן? אתה רואה, אני אבדוק אחר כך בעריכה אם רואים את הקשת בענן. בוקר טוב, סער. איפה קווין עכשיו היה פה והוא נעלם? אה, בוקר טוב, קווין! בוקר טוב, קופץ למים! טוב, טוב, לא! או! מה זה? בענן! עכשיו מתלהבים, זה היה מזמן. יו, אתה רואה את הקשת בענן? איזה קשת! איזה קשת! וואו, מדהימה. אתה מרגיש את הרגש הזה? אם הייתה לך שיער, הייתה פשוט מוש. ואם מסתכלים ממש טוב, אפשר לראות גם את הדרדסים. לא רואה אותם. אתם ראיתם דרדסים? כן. איזה תמונה. תלם. איזה תמונה, לא יכול, זה וידאו. אני אעשה? פלפל צ'ומה של בוקר. מגניב, זה חריף. למה אני לא בא מקרר? טוב, זה רק עולה 15.9. 15.9. זה פלפל צ'ומה, הבאנו את זה אתמול, זה מאוד מאוד טעים. חריף. אבל אנחנו חייבים להתעורר, אתה גם. אני לא. אתה ער? לא יודע, לבוקר, לא בא לי. אתה בטוח, קווין? כן! תעשה את זה! אתם רוצות להריח? אין זה מריח, אין לי. וואי, חריף. חריף. חריף ומסוכן. חריף זה טוב! אל אני לא יכול, אני לא אז בוקר טוב. אז בוקר טוב חברים, כאן סער קליזו, וקודם כל ולפני הכל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם, יום מלא באנרגיות ווייב חיובי חברים. אם אתם שואלים אותי איך אני מרגיש, אז אני רוצה להגיד לכם שאני מרגיש הרבה יותר טוב. הבעיה היא שהספקתי להדביק את כולם והם לא מרגישים כל כך טוב. איזה? אה? כן, אני שותה את זה. שלוש פעמים ביום. זה עם הפקק, זה עם הפקק. אני מלכת מרגישה? על הפנים. על הפנים. כל בגללך. אני מדהים, כל בגללך. בסדר, גם לא נראית משהו. תודה רבה, אתה רואה מה עשית? ליזה, איך את מרגישה? היא שותה את זה כפרה, כאילו זה בקבוק ספרייט. אני שותה את זה כי זה טעים, אני רואה. קווין, קווין לא מרגיש טוב כל כך. אבל השאלה למה זה קשור? קשור באינטרנט, לשתות חלב חריף. כן, אתה בסדר? לא אחי, זה ממש צורף. כן, יצאת גיבור. אתה תעשה זה מחר בבוקר, מחר בבוקר אתה. מחר אני אעשה את זה. כן? כן. סקור! כן. אל תעשה לי פה קאט. לחיצת יד. אל תעשה. לחיצת יד. אני לא מוריד את זה בעריכה חברים, אחר על הבוקר כפית של פלפל צ'ומה, נראה כמה זה מהיר. איך זה? תספר לנו לחוויה! אתה תספר מחר, אחי. אחי, זה נורא, זה חריף וזה... המרקם של האוטו, רגיל לשים ממש טיפה. אז מרקם מגעיל. זה מרקם שאתה... בחיים לא טעמתי מרקם כזה, אחי. היום חברים, יש לי פגישה חשובה שאני חייב להיות נוכח בה, אין מה לעשות, מדי פעם יש לי ככה פגישות וכזה, זה לוקח לי שעתיים, שלוש, ארבע מהלוז, אז בואו נדלג עליה עם קאט בעריכה. סיימתי את הפגישה חברים, הלך מצוין, ועכשיו קפצתי פה לגן יבנה, קפץ פה לספר שלי, אני רוצה לחדש פה את הקו הצהוב היפה הזה בשיער, ואין מה לעשות חברים, נפלתי פה לבורקס, כי אני ממהר ואני חייב לחזור הביתה, ואין לי זמן, אז אני בסוף תמיד נופל לבורקס. למה תמיד אני נופל לבורקס? למה תמיד אני נופל לבורקס? לא ממליץ בורקס חברים, זה משמין, יש בזה הרבה קרמח מים, אבל זה זמין, יש את זה בכל מקום, כיף לאכול את זה, זה טעים. לא יודע. זה מאכל שאתה אוכל, נהנה, וסובל תוך כדי. כמו פיצה. תוך כדי אתה חושב על הספורט שאתה צריך לעשות בשביל להוריד את כל מה שאכלת. זה לא צריך להיות ככה. אתה צריך לאכול, ליהנות, להיות מבסוט חסר מעקות. איך עושים את זה, אתם שואלים? אני אוכל בריא, חברים. אל תיקחו דוגמה מהיום שלי עכשיו. אני מאוד ממהר, חברים, ולא הייתה לי ברירה. חברים, אתם צריכים לאכול, בריא, להתאמן. לא משנה, אני סתם אומר לך לא עכשיו, כי אני מרגיש לא טוב. אז אני קופץ לספר, חברים, לחדש כמה דברים בשיער, ו... בואו נראה, אולי יש שם תוכן. מוזר לעשות את הוואו לבד, אני רגיל שעושים את זה איתי כל הצוות, אבל עכשיו אני עושה לבד. אולי נעשה ביחד כולנו את הוואו? אה בוכריס, תעזור לי בוכריס. אתה קצת מגזים כאלה. תעזור לי בוכריס. יש פה טלפון חשוב, רק שנייה. בן אדם חשוב. אתה מדבר בטלפון כולם בשקט, זה היה כדאי. בוא נטביע אותך, בוא. בוכריס עולה את הוואו. אפי קרב. מה קורה, תומר? כן. אתה בסדר? אז אני פה בגן יבנה חברים, קפצתי לספר הוותיק שלי לתומר. שלום, זה תומר, בבקשה. ואני הולך בעצם לחדש את הקו הצהוב שהיה לי בשיער חברים, אני לא יודע מה אני אעשה באיזה קונסטלציה, אבל אני בטוח שזה יהיה מגניב ויפה. וזהו, התהליך מאוד פשוט, אני צריך בהתחלה לשטוף את הראש. בוכריס, אתה רוצה להסביר לנו מה אני צריך לעשות? אתה צריך לשטוף את הראש. כן, אני צריך לשטוף את הראש, ואחרי זה אני צריך להסתפר. בוכריס, אתה רוצה להסביר מה צריך לעשות? אתה צריך לשטוף את הראש, ואחר כך אתה צריך לצבוע את השיער, לא להסתפר. אה, נכון. אז אנחנו התחלנו בתהליך, חברים. תהליך החפיפה. זה התהליך שאני הכי אוהב, כי... למי כבר יוצא מכם לחפוף בלי ידיים? אין כמו חברים טובים, תאמין לי. פעם חפפת את השיער בלי ידיים? נו, מה אתה אומר? מרגיש כמו כלב רטוב. זה בעצם לנקות את כל הווקס בשיער, חברים, להביא אותו בצורה נכונה לספה, וזהו, זה מה שאמור לי להגיד. וואו!
תאבון עתוקה. ארוחת בוקר שלי ושל אמי. ממש, התעוררו עכשיו. בוקר טוב. וואו, אז חזרתי הביתה חברים, זה מה שיצא. עבודה מדהימה, סוף סוף קצת צבע לשיער, אני אוהב את זה, אני התרגלתי לזה, והגיע הזמן באמת שאני אחזיר את זה. שמאל, אהבת? אחי, אתה נראה טוב. אתה נראה טוב. קינגוד, בייבי. קינגוד, דוד. מה אתה אוכל גם איזה פסטה שיער, מה אתה אומר? לא נראה לי. אבל שמע, נראה לי, אתה יודע מה היית צריך לעשות? מה? אפור סילבר כזה, נראה לי יותר מגניב. מה זה אפור סילבר? הלבן? הלבן? מה פתאום? אני נראה כמו שפן, תגיד לי, אתה נורמלי? מה, אני נראה כמו שפן? צריך אפור, אפור נראה לי מגניב. תעשה אתה אפור מגניב. אל תגזים. אתה רוצה, תעשה אתה. אל תגזים. הוא היה לחוצפן, הוא אומר לי מה לעשות בשיער, תעשה אתה אחי, לבן בשיער. מה זה להאריך שיער כאילו ולעשות רסטות? יכול להיות מגניב לך, סמור. טוב, תקין? לא, לא נראה לי. צריך לפרוס את השיער ולשים אותו ככה מנומה. אתה יודע מה, אני איתך סבבה. אני יודע כמה אני טוב במשחק הזה של האלקטריק. איפה זה? אני אביא את זה. מה אתה מתכנן? תגיד לי מה אתה מתכנן? בוא אחי, יש לי הסכם, בוא. מה אתה מתכנן? יש כל פעם אחד שמחשמל. אוקיי, נו. לתפוס אני שתיים, אתה שתיים. אוקיי. זאת אומרת שאחד בוודאות צריך להתחשמל, אחד הידיים, או שלי או שלך. יש לנו ארבעה שלטים, סבבה? אני איתך! אחד מהם מתחשמל, אני תופס שתיים, אתה שתיים. זאת אומרת שאחד מאיתם מתחשמל. מה שיפה במשחק הזה חברים שאי אפשר לרמות, אתה מקבל זרם חשמלי, אתה קופץ, לא משנה, ככה או ככה אתה קופץ. מי שמתחשמל צובע את כל השיער, אבל את כל השיער, לא פס. את כל השיער בלבן. כל השיער? כל השיער בלבן. לבן, זה מה שאמרתי, אמרתי שזה יותר יפה, אחי! לא רוצה פס לבן, אבל תעשה פס לבן! מה יש לך? כל השיער? ליזה, מה את אומרת? מתחמם פה העניין. מה, לא מפחד? תגידי לו, כן! לעצור לך, אחי. חזרתי. הוא חזר. ברפלקסים אנחנו שווים, עשינו את המשחק פעם קודמת. בוא נעשה על שאלת אחד שמפסיד, אחי. שאלת אחד שמפסיד, מי שקופץ, צובע את כל השיער. אני אומר את זה לכם, חברים, תזכרו! מי שקופץ בעצם מתחשמל, נאלץ לצבוע את כל השיער בלבן. אפור סילבר, אפור סילבר. זה בעצם כמו שהיה לליזה לפני כמה חודשים. אז מה זה? אז איך תורם לצבע הזה? לבן, אפור. לבן. לבן, אפור. אפור. לבן. לבן, אפור. אפור. לבן, אפור. לבן, אפור. זה לא משנה. אפור, לבן. בדיוק, ככה יצא לך, אחי. זה השיער. חברים, זה הגוון שאמור לצאת. שיער, זה הדבר הכי חשוב בעולם בערך, ואתם מתערבים על זה, התערבויות כאלה? הוא אמר לי. ואשר אתה מאתגר אותי בדברים, אה? בוא נתאתגר. תצבע את כל השיער. אני נשבע קודם כל שלא מוריד את זה בעריכה. אוקיי, אוקיי. דבר שני, אם אני מפסיד, אני צובע באמת את כל החלק הזה בלבן, חוץ מהצדדים, כי אי אפשר לצבוע את זה. אי אפשר. אם אתה מפסיד, כנראה גם לגביך. תודה. יאללה. אני לא מפסיד, אחי. לחיצת יד. זה השבועה החדשה. זה השבועה החדשה. ככה נשבעים. מי שמפסיד צובע את כל השיער בלבן. שלוש, ארבע. וואי, זה קריטי. אני חייב להתחמם, אני חייב לעבוד על הרפלקסים שלי. בהצלחה, אחי! תפסיד. תפסיד אתה! לא, עשה לי טובה, תפסיד. בבקשה, תפסיד. אחי, אני מפרגן לך, שם את המרצ'נדייז שלך, אחי. בסדר גמור, חברים, אנחנו באתגר, נקרא לזה צבעת השיער ללבן. מי שמפסיד, חברים, מי שמתחשמל, הולך לצבוע את השיער שלו בשבוע הבא ללבן. כל החלק הזה ללבן סמולקין. יש חשש, אני חושב, מה אני אעשה? אני אגע בזה, אחי. כאילו אני זורם על זה, אבל נראה לי קצת מוזר. זה כמו 200K בעצם. זה בין ה-200K הכי בעל המרצ'נדייז הכי שיש לך במייבאפ שופ לכולה סיום נקודה אל חברים. לכו תסמין עכשיו! אוקיי, אנחנו מוכנים? מה, משחקים עד אחד? אחד. עד אחד. הראשון שקופץ. הראשון, זה כאילו מכה ראשונה. ידעים במקום. 3, 2, 1, צור! אני אפליץ! אומייגאד, אני לא מאמין לך, אחי! חיי, שאלו פה, מה זה? מה מפליץ? אני לא מאמין לך! אני אוהב אותך! איך ניצלתי מזה? אתה לא מבין כמה לא רציתי לצבוע את השיער שלי אחי בלבן. וואי. גם התחשמלת וגם שיער לבן, איך המרגש? אני קצת בשוק, אני לא יודע מה להגיב. אני צובע את השיער? אולי נפוא, נחליף את זה ואני צבע ברגליים או משהו? איך ככה סמולקין? מה פתאום אחי? התערבות זה התערבות. התערבות זה התערבות אח שלי, מה קרה? השיער? איך אני אוהב את השיער שלי?
נכון, אבל זה חלק יפה, תדמיין, כל זה ככה סבבה בצדדים וכל החלק הזה לבן, שופע. מדהים, ניקח אותך לרונן. הוא יעצב לי את כל השיער. הוא יוצא לך סטייל חדש, כן. אני מזיע. אני מרגיש לא נעים, חברים. חם לי. אני צובע את השיער, אחי? אתה צובע את השיער, אחי? אני צובע את השיער, כנראה כן. אני צובע את השיער. אתה צובע את השיער? אני צובע את השיער? לא, סבורתי צובע את השיער. כן, זה לא יפה. עם שיער לבן? בסדר, חשבתי שיש לך עם שיער לבן, האמת שזה די מתאים. היי, נשתלב עכשיו! אני אוהב את השלב הזה, חברים, שמקבלים ואין מה לעשות, הוא מתחיל לקבל את זה עכשיו, זה המצב. מי שפך פה את המים? אתה יודע מה? אתה יכול לבחור באיזה יום אתה רוצה לצבוע את השיער, שזה סבבה, אתה מבין? יש לך עד הסופה שאתה חושב... עולה לי החום כבר! חברים, אני בוכה מהתרגשות, מצטער. אני מצטער, זה רק שיער. תהפוך לצבע של המקרר. תהפוך לזה. זה ממש קרוב לזה. כן, זה כמו זה. זה פחות זה, זה יותר זה. כאילו, זה צבע מגניב, אבל... איי, בסדר. אבל שמאל, אתה יודע מה, אחי? תקשיב. נו. אני מצהיר ומתחייב עכשיו. אוקיי. שבאיזה יום שתרצה, מתישהו, אתה יכול לאתגר אותי באיזה אתגר שאתה רוצה. אני חייב להסכים ולאשר את האתגר. כאילו, גם אתה עושה. אם אתה מפסיד, אתה עושה. אם אני מפסיד, אני עושה. אבל לא משהו שאתה מקצוען בו, איזה סקייטבורד או משהו כזה. לא סקייטבורד, אני אמציא איזה אתגר. משהו שיש לנו 50-50, אחי. סבבה. אני אחשוב על אתגר, אחי, ואני אתגר אותך. אין בעיה. וזה עולם חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם, ואני מקווה שחויכתם, אני חויכתי חברים, סמולקין הפסיד, ובשבוע הבא הוא יצטרך לצבוע את כל השיער שלו, את כל החלק הזה, בלבן. אז תתכוננו לזה, זה הולך להיות מאוד מעניין. אני כבר מסתקרן, בא לי לראות מה יצא ואיך הוא ייראה. ריח של ולוגר אחר. היום הפעמון הולך לספיר אבונו. ספיר, תודה רבה שהפעלת פעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים ממני חברים, אם גם אתם רוצים לקבל עדכונים חמים על כל ולוג שאני מעלה. ותודה אישית ממני, תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותגיבו למטה בתגובות כשסיימתם, אני בודק את זה. ואנחנו ניפגש מחר חברים, כי גם מחר עולה ולוג חדש. אז החורף הגיע ואיתו הקולקציה החדשה שלנו, קולקציית MyVibe מוצבת בסטייל. הקולקציה זמינה עכשיו באתר שלנו בכתובת myvibeshop.co.il. הקליקו על הקישור.